צריך לברך על הדלקת הנרות בערב שבת, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. ובערב יום טוב מברכים להדליק נר של יום טוב. והיינו בליל ראש השנה, ליל סוכות, ליל שמחת תורה, ליל פסח, ליל שביעי של פסח וליל שבועות, ובערב יום הכיפורים מברכים להדליק נר של יום הכיפורים. הברכה צריכה להיות קודם ההדלקה, שאפילו לדעת האומרים שקבלת שבת תלויה בהדלקת הנרות, אין האישה מקבלת שבת בברכה, אלא עד שתסיים הדלקת כל הנרות שברצונה להדליק לכבוד שבת. וממילא דין הדלקת נרות בערב שבת, ככל שאר המצוות שמברכים עליהם, עובר לעשייתן. דהיינו קודם עשייתן. כדאית בפסחים, וכן פסק הרמב״ם בזו הלשון, וחייב לברך קודם ההדלקה. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, להדליק נר של שבת. וכך כתב רביה והמורדכי והאור זרוע, וכך כתב בספר הפרדס ובספר הבתים הלכות שבת ובשיבולי הלקט. ולדעת הרמב״ם, אם בירך אחר עשייתן, ברכה לבטלי. וכן פסקו אחרונים, ולכן אישה המברכת לאחר ההדלקה נכנסת בספק ברכה לבטלה, לדעת מרן השולחן ערוך. ואף שהאשכנזים נוהגים כדברי הרמה לברך אחר ההדלקה, מנהג הספרדים לכל עדותיהם לברך קודם ההדלקה. על פי דעת הגאונים והרמב״ם והשולחן ערוך, ואין לשנות מהמנהג. ומה שראינו בכמה קהילות שגם הספרדים נהגו כדעת הרמה, עשו כן על פי הוראות רבני האשכנזים, שלא טוב עשו בעמם להורות לספרדים נגד דעת מרן השולחן ערוך, ולכן יש להחמיר ולחזור למנהג הקדום של הספרדים לברך קודם ההדלקה. ועל הצד היותר טוב, נכון שתעשה תנאי פעם אחת בשנה שאינה מקבלת שבת בברכת הדלקת הנרות, ואין חילוק בכל זה בין אישה לאיש, אלא שבאיש אין צריך להתנות, שאפילו לדעת בעל הלכות גדולות שקבלת שבת תלויה בהדלקת הנרות, אין קבלת שבת תלויה בברכה, אלא בגמר ההדלקה שניכר בה כבוד שבת. ומצווה להודיע דין זה בשיעורי תורה, להודיע לעם, שכן דעת רבותינו הפוסקים הראשונים, ואין לשנות מדבריהם כלל, ושומע לנו ישכון בטח. אפילו אישה שנהגה לברך ברכת הדלקת הנרות אחר ההדלקה, ועשתה כן על פי מה שלימדו אותה הוריה ועל פי מנהג ההורים, צריכה לבטל מנהגה ולנהוג לברך תמיד קודם ההדלקה, בין בשבת בין ביום טוב, ואין לחוש בזה למה שמבטלת מנהג הוריה. אישה ספרדיה שהדליקה נרות לכבוד שבת ושכחה לברך על ההדלקה קודם ההדלקה, כפי שצריך לפי הדין, אין לה לברך לאחר ההדלקה על ידי כך שתניח ידיה כנגד פניה ותברך, שאין זה נחשב כעובר לעשייתן. ומכל מקום, אם נזכרה שלא ברכה על ההדלקה קודם שסיימה להדליק את כל הנרות שהיא נוהגת להדליק בכל ערב שבת, יכולה לברך קודם הדלקת הנר הנשאר, אבל אם הדליקה את כל הנרות, לא תברך עוד, שאין מברכים אחר עשיית המצווה. לכתחילה,
אין להוסיף בנוסח הברכה של הדלקת הנרות להדליק נר של שבת קודש, שיש בזה חשש הפסק בין הברכה להדלקה. אבל אלא יש לברך בנוסח להדליק נר של שבת ותו לא מידי. ומכל מקום, אם חתמו של שבת קודש, בדיעבד לא חשיב הפסק. אישה שבירכה על ההדלקה, וקודם שהדליקה את הנר שוחחה בדברים בטלים, שאינם מעניין ההדלקה כלל, צריכה לחזור ולברך לפני שמדליקה את הנרות. אבל אם דיברה אחר הברכה מענייני ההדלקה, כגון שנחבא גפרור, קודם שהאש אחזה בפתילה, וביקשה שיביאו לה גפרור אחר וכדומה, בדיעבד אינה חוזרת לברך על ההדלקה. אישה שהדליקה בערב שבת בזמן ההדלקה נר של גז, ולא התכוונה כלל לצאת בזה ידי חובה של הדלקת נרות שבת, ואחר כך מדליקה נרות לכבוד שבת, רשאית לברך על הדלקת נר זה קודם ההדלקה, מאחר שלא נתכוונה לצאת ידי חובתה בהדלקת נר הגז. הדבר ברור אם השפחה הדליקה את הנר לכבוד שבת, אין לאישה לברך על ההדלקה. ואף כשישראל חברו עושה מצווה בשליחותו, אין המשלח יכול לברך על סמך מעשה השליח. כלה שמדליקה נרות בביתה בפעם הראשונה, אינה מברכת שהחיינו, שיש בזה איסור ברכה שאינה צריכה, שכל מצווה שאין קבוע לזמן, אין לברך עליה ברכת שחיינו. אם חל יום טוב ושבת, יש לברך בנוסח להדליק נר של שבת ויום טוב. ואם שכחה או ברכה כפי הרגלה להדליק נר של שבת, ולא הזכירה של יום טוב כלל, אינה חוזרת לברך. הדבר פשוט שבן חוץ לארץ המתארח אצל בן ארץ ישראל בשבת, שחל בה יום טוב שני של גלויות, והוא סמוך על שולחנו, ואוכל מסעודתו, ונחשב מבני הבית, הרי הוא יוצא בהדלקת הנרות של בעל הבית, אף על פי שבעל הבית מברך רק ברכת להדליק נר של שבת, ואינו מזכיר של יום טוב בברכת ההדלקה. ואם מייחדים לו חדר בפני עצמו לשינה, אף שאוכל יחד עם בני הבית, מדליק לעצמו בחדר השינה, ויברך להדליק נר של שבת ביום טוב. הנמצא במקום מתונף שיש שם ריח רע, ואינו יכול לברך על הדלקת הנרות מפני הריח הרע שיש בחדר, ידליק נרות בלי ברכה, ואם אחר שהדליק מסתלק הריח, לא יברך אחר ההדלקה אפילו אם הוא לפני השקיעה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.